דעת הארי שצריך לכוון על מה שכתוב לנקדשתי בתוך בני ישראל, שאנחנו מקיימים מצוות ונקדשתי כשאומרים את הקדושה. זה דעת הארי, וכך כתוב בזוהר בפרשת אמור. אבל הרב עובדיה מביא כאן בהליכות עולם, שדעת הפוסקים הפשטנים, שכשאומרים קדושה לא מקיימים בזה מצוות ונקדשתי, זה אסמכתא. לדעת הזוהר זה מצוות עשה גמורה. ושבוע שעבר קראתי את זה גם, מי שזוכר בנשען, בתורה לשמה. שהוא חישב את מצוות הנקדשתי בתוך בני ישראל בתור מצוות עשה, ולכן לרבי אליעזר היה מותר לשחרר את העבד שלו ולקיים מצוות עשה של הנקדשתי ולקיים מצוות נשיאת כפיים, כי רבי אליעזר היה כהן. אבל דעת זה דעת הזוהר, דעת הפוסקים הפשטנים שבנקדשתי זה לא על, לא על מצוות קדושה. אבל איך שיהיה, קדושה הזאת זה דבר גדול מאוד. הרב עובדיה אומר, לא לכם לקיים מצוות עשה דאורייתא. זה לא מצוות דאורייתא. מצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל, אסמכת על הפסוק. בסדר, אני מסכים, אבל לא מצוות דאורייתא לא. עכשיו דעת מרן בשולחן ערוך, שזה אחד מהמקומות שאנחנו לא עושים כמו שמרן אומר. מרן מביא תשובת הראש, שהציבור לא אומרים את הנוסח של הקדישה ולעריצה כאילו עמסייה. זה רק השליח ציבור אומר. הציבור רק עונים, קדוש, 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 ברוך וימלוך. אבל את הנוסח לא אומרים. בדעת הארי, שיש עניין שאנחנו נאמר גם כן את הנוסח של הקדישה מן העריצה, וזה פשט המנהג אצל כל הספרדים שכן אומרים. אבל זה ממש כמה יום אומרים מן העריצה, וזהו, בכל מפחדה להמשיך, היום כולם אומרים הכל. אולי, עוד מנהג, אבל לא יאומרים בכלל. כמו אני עושה כמו... כן. דעת הארי שלא בגלל זה, דעת הארי שצריך לומר, בגלל שיש בזה סודות גדולים. אבל אתה רואה, גם נכנס לזה כולם כאחד. אבל אני אומר, אפילו בנוסח עצמו, כולם כאחד עונים באימה, אומרים ביראה. עכשיו כולם כאחד. בסדר, אבל הסיפור דברים. מה שאתה מתכוון כנראה לומר זה בקדושה של כתר, שאנחנו נמדיע אחד כולם. בסדר, זה מעניין, לא? בכתר, לא. כתר יתונו לך, השם אלוקינו, המלאכים אמרו למעלה, עם עמך ישראל כמצא מטה. יחד כולם, קדושה לך ישלשו, כדבר האמור. עכשיו אנחנו אומרים יחד כולם, קדושה לך ישלשו. מה שאנחנו אומרים בקדושה של יוצר, כולם כאחד עונים בהמה, זה סיפור דברים, ואנחנו אומרים שהמלאכים אדם כאחר, אני בהמה, אומרים בהמה. אבל בתחושה שלי אנחנו כאילו מדמים את עצמנו אליהם. לא, זה הקדושה שלמעלה. אנחנו עכשיו בכתר, אז אנחנו יודעים שהם אומרים את זה יחד, יחד עם עמך ישראל. אבל בקדושה של יוצר, גם אנחנו לא מזכירים אותם, עכשיו אנחנו מזכירים מה הם אומרים. הם כולם כאחר, אני בהמה, ואומרים בהמה, קדוש, ברוך. סעיף ד' להגיע שליח ציבור עם הקדישה. מדהים. להגיע שליח ציבור עם הקדישה, צריך האדם לחזור לקדושה, שלושה פסיעות לפניו. במקום שהיה עומד בידוד, נתראה בין אחד. להסתום עיניו לאחרונה גמורה, וגם מזה ללמוד לכוון רגליו בין הקדושה. לסעוד ורגליהם רגל לשער. כלומר, אם השליח ציבור מן הקדישה והארצה, עד סיום כל הקדישה, כאילו כולם. אמנה שני דיבות של הקדישה והארצה, יאמר אותם בכל עם. עכשיו בלחש, זה רק חוקים של קדוש קדוש וכו', וברוך וכו', ואם לא וכו', יגמר אותם לכל רם. אינם סגורות ושדידות כלפי מעל. נזכר לדבר רבינו הרי זל, ושאר כוונות פרידה. דף אגב, להרב ממשנת סדין זל כתב, על פי הסוד אין דידות אלא שדידות קדוש קדוש וכו', ולא וברוך, ואם לא, אם אין נהוב כמו שכתב הגאון השלט, זל נדלג בברוך, ואם לא, כל התמים והיפעים, במיוחד אהרון, בכלל זה זין עוד חפצי יוי אנשן וכן נעשה. אז הוא אומר, לעצום העיניים בשעה שאומרים קדוש. כיוון שכתוב, המתפלל צריך שיהיה עיניו למטה ולבו למעלה. גם לגבי קדושה, אנחנו, אמנם רבי חיים קלאג'י מביא, שכשאומרים קדוש, וזה בן ישחיים מביא בהמשך, אז כשאומרים, אם יש חלון של בית הכנסת, ודרכו רואים את השמיים, אז להסתכל על השמיים
הסתכלות על השמיים מביאה יראת שמיים. ככה מרן החידה מביא ועוד. כשבן אדם מסתכל הרבה לפעמים, כשבן אדם מסתכל על השמיים וזה טוב לו, זה מביא את האדם לידי יראה. אז האדם או שיעצום עיניים, או שיסתכל על השמיים בשעה שעומד הקדושה. אבל ודאי שלא מסתכל מי נתקע שם בפתח בזמן שהשליח ציבור אמר את הקדושה, שזה, זה זמן גדול כשאומרים את הקדושה. אומרים את נשאר שנה הרישך, אינו עמסי עשות שרפי קודש. המלאכים נקראו שרפי קודש לפי שהם שרופים בהבל של פיהם. כאן הם נקראים שרפי קודש. ויש הרבה טעמים שלמי ציבור מביא כאן, למה אומרים קדוש, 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 שלוש פעמים? יש הרבה רמזים. מה? למה מקבצים? למה מה? מקבצים. הוא מבין שיש בזה סוד, מה שאנחנו מדלגים. נשים להגיע לדעשים. מקבצים. כתוב בתנחומה על הפסוק משתיים יעופף, מכאן תקנו חכמים. לעוף האדם על רגליו בשעה שאומר שליח ציבור קדוש קדוש קדוש. זאת אומרת, היות ואנחנו אומרים קדושה כמו שהמלאכים אומרים, ועל המלאכים כתוב בשתיים יחסה פניו, ובשתיים יחסה רגליו, ובשתיים יעופף. אז יש לו הרי שתי כנפיים שאיתם הוא מדלג, שש כנפיים. אז יש לו כנפיים שהוא מדלג. אז כשהם אומרים קדושה, כביכול אז הם גם כן מדלגים. אז אנחנו עכשיו שומרים את הקדושה כמו שהמלאכים אומרים, אז גם אנחנו מדלגים. הזדמנות. אומרים בדרך אגב, שתיים יחסה פניו, שתיים יחסה רגליו. זאת אומרת, פניו זה כנגד שמירת העיניים. שתיים יחסה רגליו זה כנגד שמירת אות ברית קודש. ואז קודש. כן. רגליו כאילו זה... רגליו, שתיים יחסה רגליו. אז על ידי שהאדם שומר על העיניים, שומר על הברית, אז בשתיים יעופף, אז בשתיים בן אדם יכול להתרומם ולהגביע את עצמו. ולזה הוא כל הזמן... באמת. מקורקע. הלך יש לו את שמונה, אמרתי לו, בשתיים הרגש. אין דבר עליה, אמרתי. שאל אותו. עצר לי סוח. שאל אותך. יש? איך אתה יודע? מה? שאל אותך. עכשיו, בן ישחיים מביא, וזה קצת, תשימו לב, שלא לטעות בלשון. תראו בסוף ההלכה. ודע, דאף אגב דהרב משנת חסידים כתב על פי הסוד, אין דילוג. באותה הלכה שהוא קרא, דניאל, אני קורא בסוף. ודע, דאף אגב דהרב משנת חסידים כתב על פי הסוד, אין דילוג, אלא בפסוק קדוש, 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 ולא בברוך וימלוך. הנה נהוא, כמו שכתב הגאון השלל, לדלג בברוך וימלוך שלוש פעמים וכו', וכן אנחנו נוהגים. אז מי שלומד את זה ככה מהר יחשוב שגם בברוך צריך לדלג שלוש פעמים, וגם במלוך לדלג שלוש פעמים. וזה לא הכוונה שלו ככה. הכוונה שלו, שהוא הביא לפני כן שיש כאלה שאומרים שבברוך וימלוך לא לעשות שום דילוג. אז הוא אומר לא, אנחנו כן עושים דילוג בברוך וימלוך, אז יוצא שיש לנו בסך הכל שלוש פעמים דילוגים, בקדוש, בברוך ובימלוך. מה, פעם אחת? בקדוש, שלוש פעמים דילוגים. בברוך ובימלוך, אבל בסך הכולל אני דילגתי שלוש פעמים. לא מספר הפעמים שדילגתי. שלוש סטים של דילוגים. שלוש דילוגים בקדוש ובימלוך. אבל גם אומרים בימלוך, קדוש ברוך ובימלוך, גם שלוש? לא, רק פעם אחת. רק פעם אחת. בברוך ובימלוך, פעם אחת. פעם אחת? הלכה ה' תראו איזה הלכה, כתוב בספר הכלות גילי, רוצה לקרוא הלכה ה' בספר הכלות זה של רבי ישמעאל בן אלישע הכהן גדול מה איך? זה לא חזר חלק, זה לא אחר. לא, זה לא כתוב בספר הגדול, יש שם הרבה דברים שכתוב שהמלאכים גילו לו. כתוב בספר הגדול, אמר הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אין לי נאה בעולם אלא בשעה
שמקדישים יפי בני בני ואומרים קדוש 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 והניהם נשאות למרום ונקים עצמם למעלה וכרשתי בסייאת המשמעיה מדרשתיים מה שאמר אין אינה בעולם כלומר אינה נהה כי באמירת הקדושה ימשיך אני משך קדושה למלכות שהיא עוד האחרונה זה קבלה אבל בכל אופן המשפט החזק הזה אמר הקדוש ברוך הוא אין לי הנאה בעולם אלא בשעה שמקדישים אותי בניים אומרים קדוש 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 ועיניהם נשואות למרום והם נשים את עצמם למעלה פה לוקחים את זה כאילו זה למעלה? זה כאילו, כן שמיים? המשנה ברורה לא מתארה אז בוא נעשה חלב המשנה ברורה מביא את ההמשך של הלשון כשמזים משתמשים בגלל שירך העולם שלהם מקדישים אותו בשמי מלום נכון כשמתחיל את זה לא חשוב מה איתו? זה חלב אשכנזי תראו אשכנזי מה אתה? כתוב בספר הכלות המשנה ברורה המשנה ברורה מביא את ההמשך של הספר הכלות ברוכים אתם להשם שמיים וירדי מרכבה אם תאמרו ותגידו לבניי מה שאני עושה בשעה שמקדישים ואומרים קדוש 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 ולמדו אותם שיהיו עיניהם נשואות למרום לבית תפילתם ונושאים עצמם למעלה כי אין לי הנאה בעולם כאותה שעה שעיניהם נשואות בעיניי ועיניי בעיניהם באותה שעה אני אחז בכיסא כבודי בדמות יעקב ומחבקה ומנשקה ומזמן וחותם וממהר גאולתם רואים מה זה כשאנחנו אומרים פה קדושה מה זה מעורר למעלה גם הסנגוריה זה מעורר למעלה בשמיים על עם ישראל הקדוש ברוך הוא כביכול מחבק את דמות יעקב אבינו מנשק, מזכיר זכותם וממהר גאולתם כל אחד עם הגאולה הפרטית שלו לתת גאולה בזה ולתת גאולה בזה ממהר גאולתם אם אתה מחבק, אם אתה לא מחבק, נכון? כי אתה תזדרז. מה זה לא? מה אתה רוצה? תגיד לך לא. אני רוצה שיגיד לך למהר. אני רוצה לפני ההקהל, אני רוצה להציג את זה. אני רוצה לפני ההקהל.